יש איזה יהודי, אני יכול להפגיש אותך איתו. השנה הוא סיפר לי, הוא הגיע לציון, אז הוא אמר לרבנו, תשמע, אני 13 פעם בא. שום ישועה לא ראיתי, רק שברת לי את העצבות. השנה, אם אתה לא נותן לי את הישועה, אני לא בא יותר. על המקום הוא קיבל את הישועה. באמת, על המקום. הוא אמר לי, תשמע, אני רואה שאין ברירה, לפעמים חייבים לדבר ככה. למה דווקא כשמתקרבים לרבנו, אתה מרגיש, כמו שאמרת, אתה צודק. אדם מרגיש שעובר הרבה יותר. מדוע? כי על פי מה שאמרנו, התכלית של כל הבריאה, בריאת העולם, ככה אומר הספר היצירה, זה לגלות לנשמות ישראל יתקבב. אהבת השם, אהבת התורה, והכל זה על ידי הצדיק. זה כתוב בספר היצירה. הלשון שמה, ביתקבב נחתם העולם. לכן זה כתוב בספר היצירה, לכן זה כף א' בתשרי, זה יתקבב. וזה 26 יום מתחילת בריאת העולם. זה היו תקיבב כי מבריאת העולם, והיו תקיבב מבריאת האדם. אז העיקר זה, כל שנה אנחנו ממשיכים טיפה חדשה. טיפה חדשה של היו תקיבב, הכוונה, שפע חדש לגמרי של היו תקיבב. עכשיו, למה דווקא ההתקרבות לצדיק הרבה פעמים גורמת קשיים גדולים? התכלית של האדם בעולם הזה, זה להתחבר בשלוש אהבות בקדושה. שזה כלול גם כן ביו תקיבב. אהבת השם, אהבת התורה, אהבת הצדיק, ובאהבת הצדיק המכלול, העניין של אהבת ישראל. זה נקרא שלוש אהבות שבקדושה. מכיוון שבדור שלנו, אנחנו כל כך נמצאים בריחוק מהדבר הזה, אנחנו ממש נמצאים מאחורי אין סוף מסכים של אהבת העולם הזה, לכן, עד שאדם בא לצדיק, אז האדם יכול להתנהל בעולם הזה, כמו שקודם אמרו, קצת אוהב את העולם הזה, קצת אוהב את העולם, את השם. זה כזה, עושה איזה פשרה בין זה לזה. גם יש בזה מוחין גדולים. אדם אומר, אדרבה, אני מנצל את כל העולמות, גם העולם הזה וגם העולם הבא. אבל באמת, זה לא נקודת אמת. מה לא נקודת האמת בזה? שאהבת השם היא לא אמיתית. כדי להגיע לאהבת השם אמיתית, אהבת השם, אהבת התורה אמיתית, זה חייבים לשבור את המסכים של העולם הזה. אבל אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. היו דורות שידעו לעשות את זה. אנחנו לא יודעים לעשות את זה. בדור שלנו אנחנו לא יכולים לשבור לא חצי תאווה. אלפית של תאווה ואלפית של מידה לא טובה. וזה לא בגלל שאנחנו אשמים. זה בגלל המסכים הכבדים. יש כאלה מסכים כבדים. אנחנו לא מסוגלים. אז על ידי ההתחברות עם הצדיק, הוא מעלה אותנו. הוא פותח... עושה נקב. בכל המסכים הוא עושה נקב, מתחיל להעיר לנו את הדרך הזאת. מתחיל להעיר לנו את האור הזה. הקושי זה, מכיוון שההתחברות עם הצדיק, זה לבוא לנקודה של האמת. להעיר את אהבת השם, את אהבת התורה, באמת בתוכנו, לכן זה דורש, לכן הצדיק, כמו שאתה אמרת, לכאורה שובר לנו את העצמות. את מה הוא שובר? הוא שובר את כל הגאווה, את כל הקליפות שנמצאות עלינו. שמעתי פעם בשם הרב חירארי, זכר צדיק לברכה, שהוא אמר שאנשים שחוזרים בתשובה מתקרבים, אומרים שעובר עליהם הרבה משברים, שכביכול הם מרגישים שהתשובה שוברת אותם. אז הוא אמר, היא לא שוברת אותם, היא שוברת את הגאווה, את התאוות שבתוכם. אבל הבעיה שאנחנו כל כך מזדהים עם הגאווה והתאוות, אז נראה לנו ששוברים אותנו. אם היינו יודעים שזה לא אנחנו, שלא שוברים אותנו, שוברים את הרע ששורה עלינו. לכן, הרבה פעמים אתה צודק, דווקא כשאדם מתקרב לצדיק, הוא מתחיל לעבור מעברים. יותר, הרבה יותר חריפים ממה שהיה לפני שהוא התקרב לצדיק. אבל כל זה כדי לזכח אותנו שנזכה לקבל את ההערה של י' קי. אי אפשר אחרת. אבל בעולם הזה אנחנו לא יודעים, אבל הכל זמני. העולם הזה זה טרקלין, זה רק סליחה, זה פרוסדור. זה רק ההליכה להיכנס לטרקלין. ובאמת, מצד הנשמה שלנו, אנחנו מוכנים לעשות את המסירות נפש הכי גדולה רק שנגיע לאמת. אבל אנחנו לא מסוגלים, כי אנחנו לא יודעים. הבעיה שאנחנו לא יודעים איך לעשות. כי העניין של היצר הרע, זה הנחש היה ערום מכל חיית השדה, הוא מבלבל אותנו. הוא מלבל אותנו באלף בלבולים, אז אנחנו לא יודעים מה לעשות. על ידי ההתחברות של הצדיק,
הוא מפלס לנו את הדרך. זה לכן הלולב הוא ארוך. זה כמו, הוא ארוך כמו באחד בקצה שלו. אתה מבין? הוא עושה נקב בכל המסכים שמפרידים בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, הוא עושה נקב בכל זה, והוא ממשיך לנו את האור. במציאות, כלומר ביום יום, בהלכה למעשה, הוא שובר אותנו. אבל הוא לא שובר אותנו באמת, אותנו הוא בונה. באמת האדם נבנה. את מה הוא שובר? את היצרה שלנו הוא שובר. אז אנחנו צועקים, שוברים אותנו, שוברים אותנו, אבל באמת צריך לדעת, לא אותנו הוא שובר, הוא שובר את היצרה שלנו. אז זה נקרא יום החותם הגדול. ככה רבנו בחיי קורא להושענא רבה, יום החותם הגדול, שבו נמשכים אלינו, שנמשך עכשיו הטיפה. הטיפה נקראת י' כיוו, זה כל השפע שיהיה הרוחני, וממילא גם הגשמי, שיש של כל השנה, של כל השנה של כל השנה הקרובה. לכן, זה נקרא יום הערבה. מה זה הערבה? אז כתוב בספרים שהערבה, הצורה של הערבה זה שפתיים. אז העיקר זה הושענא הושענא. זה, מה זה הושענא הושענא? שאחרי שדיברנו, יש את היוד, אהבת השם, היי, אהבת התורה, וו, זה אהבת, ההתחברות עם הצדיק. עם כל זה, צריך לדעת, זה לא מספיק. השלוש הבחינות האלה, זה לא מספיק. כי גם שאדם יתקשר עם הצדיק, הוא יכול מאוד להתבלבל בזה. עדיין הוא יכול מאוד, מאוד להתבלבל בדבר הזה. כי ברגע שאדם מתקשר עם הצדיק, רבנו אומר, מתחילים להתגבר עליו מניעות שהם כנגד, עומדים כנגד הצדיק. כמו שרבנו אומר, כשאדם רוצה לנסוע לצדיק, מיד מתחילים להתגבר עליו בלבולים מאוד גדולים, על הנסיעה עצמה. על כל, אז זה, כל התקרבות לצדיק זה בלבול מאוד, עושה בלבולים מאוד גדולים. העצה כנגד זה, זה נקרא יום הערבה. זה הצורה של השפתיים, הערבה זה כמו שפתיים. מה העצה בזה? הושענא הושענא. אנחנו צריכים לדעת, רבנו גילה לנו, אי אפשר לעבור את העולם הזה בשלום, אלא על ידי הנקודה של התפילה וההתבודדות. כשאדם יש לו את הנקודה של התפילה וההתבודדות, היא תשמור עליו. זאת אומרת, היסוד הראשון אמרנו זה התקשרות עם הצדיק. אבל אחרי שאדם כבר מתקשר עם הצדיק, ורוצה ללכת ומשתדל ללכת בדרך של הצדיק, הוא צריך להוציא את זה מן הכוח אל הפועל ביום יום, בכל המאבקים, בכל ההתמודדויות שיש לאדם, כל הבלבולים שעוברים עלינו ביום יום. אתה צריך לדעת, רבנו גילה, שהדרך היא על ידי ליצוק הושענא. מה הכוונה ליצוק הושענא? שאדם ידע, כל רגע ורגע, המציאות האמיתית של העולם הזה, כל רגע ורגע היא מסוכנת מאוד. כל הזמן, היצרה, אנחנו לא יכולים לדעת לאן הוא יכול לקחת אותנו. שום אדם אין לו ביטחון בעולם הזה. מדוע? כי מציאות העולם זה שאין ביטחון. זה, ככה העולם נברא. העולם זה שבירת הכלים. זה כל שנייה, האדם יכול להתקל באיזשהו סוג של יצרה חדש, שהוא בכלל אפילו לא חלם שזה קיים במציאות הניסיון הזה, הדבר הזה. איך אדם ינצל? איך אדם ינצל? אז הרבנו גילה לנו יסוד מאוד גדול בזה. שאדם יודע, כשאדם מבין, כן, העולם הזה הוא מסוכן. ואני, מה הכלי, מה הדרך שאני יכול ללכת עם הסכנות של העולם הזה? זה להיזהר מאוד מאוד מהנקודה של הגאווה. שאדם ייזהר, ברוך השם, אני כבר בסדר, אני נשארתי בדור הזה כדי לזכות את הדור, אשרי הדור שאני בתוכו ו... אני כבר, הדור הזה כבר ינצל בזכותי, יש כזה דמיונות, יכולים להגיע לכאלה דמיונות. אני יודע שרוב האנשים פה לא מרגישים את זה, לא מבינים איך יכול להיות כאלה דמיונות, כי רבנו דואג שלא נגיע לדמיונות האלה. הוא דואג, הוא רואה שאנחנו מתקרבים לשם, אז יש לו מקל. זה מישהו סיפר לי פעם. הוא אמר שלרבנו יש מקל ביד, איך שהוא רואה שאדם מתקרב לדמיונות האלה, אז רבנו מתחיל להרביץ לבן אדם. תן לו מכות. הוא נשכב על הרצפה מרוב הכאבים, הוא כבר שכח בכלל שהוא חשב שהוא מציל את הדור, ועכשיו הוא חפש איכשהו שיצילו אותו. יצילו אותו. אז כדי שלא נצטרך לקבל מכות מרבנו, זה הנקודה שאדם ידע, העולם הזה זה עולם של סכנה עצום ונורא. זה הרבה הרבה יותר גדולים מאיתנו, הרבה הרבה יותר קדושים וחכמים מאיתנו, היצרה הפיל לשול תחתיות, ובלבל אותם בכאלה בלבולים. אז רבנו גילה לנו איך עוברים את זה בשלום, זה שאדם יודע, זה סוד הערבה. הערבה זה ארבעה מינים יש, שזה ארבעה קבוצות בעם ישראל. מה זה ערבה? אין לה לא טעם ולא ריח, לא מצוות ולא תורה. שאדם ידע
שאפילו אם אדם זוכה כן לקיים מצוות, וגם אדם זוכה ללמוד תורה, שיהיה, אבנו אמר, שיהיה לאדם שעה ביום של התבודדות, שבהתבודדות אדם יזכור שהוא ערבה. אין לו לא תורה, לא מצוות, הכל היה מתנת חינם, עוד רגע אחד יכולים לקחת לו את הכל. אז שאדם בא לענבה הזאת, זה הסוד ש... מה זה ענבה? ענבה שאדם יודע כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. שאדם זוכה להשיג את זה, והוא בא מהמקום הזה, הוא מתפלל, כי באמת אנחנו כל יום צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא מחדש שיציל אותנו. מי יודע מה הולך להיות היום, מי יודע איזה ניסיונות, איזה... זה... היה סיפור נורא, יהודי שאני מכיר אותו טוב, אמר לי, זה... אני לא יכול להגיד עליו פרטים, אבל מי שרואה אותו, היה אומר לו כבוד הרב, כבוד האדמור, הוא באמת ככה, הוא באמת נראה ככה, באמת גם הוא... אמר לי, יום אחד קמתי בבוקר, זה היה השנה, לפני כמה חודשים, הוא אומר, יום אחד קמתי בבוקר, אני לא... הוא התקשר אליי באחר הצהריים, איפה הוא היה בשעות הצהריים? הוא אומר, שאם היו אומרים לו, תשמע, תעשה את התסריט הכי דמיוני, לאן אתה תגיע בשעות הצהריים? הוא אומר, לא הייתי עושה כזה תסריט, לא הייתי כותב כזה אפשרות כזאת לאן שהגעתי. אז זה, שאנחנו יודעים את הדבר הזה, ואנחנו באים מהמקום הזה, זה, אז לכן עושים היום שבע הקפות. השבע הקפות זה על הבחינה הזאת, שנקבל בתוכנו, נקנה את הנקודה הזאת, שהשם יבקש, לבקש הרבה מהשם שיושיע אותנו. אז זה הסוד של ההיא האחרונה של שם הוויה. היות כאיבב, אמרנו, זה החוכמה, הבינה והדעת, שזה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת הצדיק. אבל ההיא האחרונה, אנחנו בונים אותה על ידי שאדם יודע עד כמה הוא זקוק לרחמים של הקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה של היום. מוסיף על זה, בספר פרי הארץ, הוא שואל שאלה. הוא שואל, איך הצדיק, ולמה דווקא הצדיק זוכה להעלות את כל נשמות ישראל? כי רבנו ארי אומר שהלולב, הלולב מעלה את כולנו. מעלה את כולנו למקום מאוד מאוד גבוה, שנקרא לוויתן נחש בריח, שזה... בחינה של האור והחסדים שהתגלו לעתיד לבוא. שואל פרי הארץ, איך הצדיק זוכה להעלות אותנו למקום כזה גבוה? למה דווקא הצדיק זוכה להעלות אותנו? זאת אומרת שם היסוד מאוד גדול, שזה אמנם זה לימוד על הצדיק, אבל באמת יש לזה גם לימוד הלכה למעשה בשבילנו. אומר הפרי הארץ, בפרשת שופטים, אז אומר, שכל צדיק אמיתי שמעלה את נשמות ישראל, הצדיק בעצמו עובר עליו כל הקליפות שיש בכל הדור. חייב לעבור, במחשבתו. אומר במחשבתו. אבל שמעתי מאדמור מפוריסוב, ברב עקיבא, שאומר שיש צדיקים שזה עובר במחשבתם, ויש צדיקים שזה עובר בגופם. העיקר הזה, כן, זה, יש, הזכרנו את זה, דיברנו על זה קצת בחג, היום מישהו שאל אותי על זה. יש ספר של הרבי משה דוד ואלי, הרמת ואלי. הוא היה תלמיד חבר של הרמח"ל. יש לנו 22 ספרים ממנו, והוא כתב הרבה יותר, אבל נעלמו. וזה ממש רואים רוח הקודש בספרים שלו. אין ספק, זה... כל מי שרואה את הספרים שלו, זה ממש בחינה של רוח הקודש. אז כותב שם הרמת ואלי, בספר שלו, שנקרא ספר הישועות, אומר, ויכול להיות שגם משיח בן דוד ייפול לעבירות. ככה הוא כותב, אומר, בלשון הזאת הוא כותב, זה אחד הספרים היחידים שכותבים את זה במפורש, שיכול להיות כזה דבר. הוא אומר למה? הוא כותב למה? הוא אומר שמשיח בן יוסף זה הסוד של המסירות נפש כנגד היצר הרע. אבל משיח בן דוד זה סוד אהבת השם, ואיפה הקדוש ברוך הוא בוחן את אהבת השם? דבר נורא. עכשיו הרמת ואלי חי בתקופת הרמח"ל. זאת אומרת, הרמח"ל נפטר לפני 270 שנה. בדיוק לפני 270 שנה, 200, השנה, כן, זה תפקו וב זין, זה 270 שנה בערך. אז בתקופתו הוא חי, לפני 270 שנה. אומר הרמת ואלי, איפה הקדוש ברוך הוא בוחן את אהבת השם? אז בפשטות, יש ניסיונות, יש קשיים. יש לנו, כשהולך לאדם טוב, אז האדם מטבעו עובד, אוהב את השם. כשהכל בסדר, אז המציאות הפשוטה שלנו, שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. מתי... יש מבחן וניסיון לאדם, כשלא הולך לאדם בסדר. יש לו קשיים, יש לו ניסיונות, יש לו הסתרה. אז שם נבחן אהבת השם של האדם. אז אומר רמת ואלי, אבל איפה יהיה עיקר הניסיון של האדם?
אומר שאדם ייכשל בעבירות. נראה שעכשיו אתה מגלה אהבת השם גם במקום הזה. אז אומר דבר נורא. אז אומר, מכיוון שעניין של משיח בן דוד זה לגלות את אהבת השם בהשלמה, אז הוא אומר ככה, ויכול להיות שהקדוש ברוך הוא יפיל אותו לעבירות, ושימו למה, הוא אומר דבר נורא מאוד, ואם יפיל אותו לעבירות, הוא אומר, הוא בזה ישבור כל כוח וחילו של הסיטרא אחא, דווקא בנפילה הזאת. למה? הסיטרא אחא, שזה מה שרבנו אמר, שהיצר הרע מפיל את האדם לעבירה, הרבה פעמים זה בכלל לא היה בבחירה של האדם. כי הרבה פעמים בבחירה של האדם זה איך האדם מתנהג אחר כך, אחרי שהוא נפל. אז הוא אומר, שמכיוון שכוח האהבה שבנשמה של משיח בן דוד היא כל כך עצומה ונוראית, אפילו שמפילים אותו לתוך אילנה דמותה, לתוך עומק הסיטרא אחא ממש, כל זה הוא כותב, המשיח בן דוד לא יעזוב את אהבת השם. ואז משם הוא יתחזק באהבת השם, ובזה ישבור כל כוח הסיטרא אחא וכל חילותיו, ויביא את הגאולה על ידי הבחינה הזאת. דבר נורא מאוד. הוא לא כותב שזה ודאי יהיה ככה, אבל הוא כותב שזה גם אפשרות. אבל על כל פנים, רואים את הנקודה הזאת, שיש צדיקים, זה לא כל הצדיקים צריכים לעבור את זה, אבל הצדיקים שעוסקים ועוזרים לנו לחזור בתשובה ולהתקרב לשם, אז זה יש קושייה. בזה יש תירוץ על קושייה. כי כתוב בגמרא, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. וזה נפסק להלכה. אז הבעל תשובה, מקומו יותר גבוה מהצדיק הגמור. אז מה זה אומר? שבעל תשובה יותר גבוה מאברהם, יצחק ויעקב, מיוסף ודוד, מרבנו? מישהו רצה, מישהו לפני כמה ימים אמר לי, שמע, אני יותר גבוה מרבנו. אמרתי לו, איך הגעת לזה? זה אומר, כתוב בגברה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיק גמור אינו עומד. אבל אתה צריך ליישב את זה, צריך לתרץ, זה קושייה, צריך לתרץ את זה. באמת, יש צדיק גמור ויש צדיק האמת. מה שכתוב, מצדיק גמור הבעל תשובה יותר גבוה, אבל לא מצדיק האמת. אז מה זה צדיק האמת? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שצדיק האמת כלול מצדיק וכלול מבעל תשובה. הוא באמת כולל את שתיהם. הוא גם צדיק והוא גם בעל תשובה. אם הוא צדיק, איך הוא בעל תשובה? אז זה אומר פרי הארץ, עובר במחשבתו כל הקליפות שבדור. כל היצרה. אז מכיוון שזה עובר במחשבתו ולא בפועל, אז הוא צדיק. אבל זה שעובר במחשבתו, זה עושה לו כזה לב שבור, ומצד זה הוא בעל תשובה. רק הצדיק הזה, שכלול מצדיק ובעל תשובה, יכול לעזור לנו. יכול לעזור לעם ישראל. כי מדוע? אומר שם היסוד מאוד גדול, פרי הארץ. מכיוון שכל זה עובר בתוכו, או במחשבה, או שברמת ואלי מחדש גם במעשה יכול להיות, אז בגלל שזה עובר בתוכו, עכשיו הוא יכול להתחזק באהבת ישראל אמיתית. אומר דבר נורא. אומר, אם יש צדיק שלא עובר כל זה, אפילו שהוא יעבוד על אהבת ישראל, היא לא יכולה להיות שלמה. מדוע? כי הוא לא יוכל להבין את השני, הוא לא יכול להבין אותנו, בפרט הנשמות של הדור הזה, הוא לא יוכל להבין אותנו עד שהוא לא יחווה את זה בתוכו, עד כמה הכוח גדול כוח היצר הרע. כשהוא יחווה את זה, אז הוא ידע שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לאדם, אז האדם לא יכול לעמוד בזה, ובידיעה הזאת הוא יכול לעלות את כל עם ישראל. כי רק הוא יכול להבין אותנו. לכן אנחנו רואים שהרבה פעמים יש צדיקים שבעל תשובה בא אליהם, ומתחיל לספר להם מה עבר עליו, מה עובר עליו, שיש לו ניסיונות. אז יש צדיקים שהם בכלל לא יודעים, הם לא מבינים. אני פעם אמרתי לאיזה ידיד שלי, זה היה בבני ברק לפני יותר מ-20 שנה. אז הוא חזר בתשובה, הוא היה שחקן תיאטרון, הוא חזר בתשובה, ליטאי, ברוך השם, התחתן, הכל מסודר, ליטאי, ככה, זה. אבל אחרי כמה שנים, כדרך העולם, התחיל לחזור עליו כל מיני זה, בלבולים, פתאום נזכר בזה, נזכר בזה. אז היה לו רב, שכל דבר הוא שאל את הרב שלו. אז הוא הלך לשאול את הרב שלו. כשהוא חזר, הוא אמר לי, אתה יודע, אני פעם ראשונה אני מרגיש שהרב שלי לא כזה חכם, כזה תלמיד חכם. תמיד הרגשתי שהוא מבין אותי. פה הוא לא הרגשתי שהוא לא מבין אותי. אז אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה לזכות למצוות חסד דאורייתא? הוא אמר לי, בטח אני רוצה לעשות חסדים דאורייתא. אמרתי לו, אל תלך ספר לרב שלך כאלה דברים. הוא לא, הרב שלך הוא צדיק גמור. הוא באמת צדיק גמור. זה יהודי שלא יצא מעולם, מהחיים שלו, בחיים שלו יצא מדלת אמות של הלכה. הוא נולד בבני ברק הרב שלו. כל מה שהוא מכיר זה את המדרכה מהבית
בהתחלה לתלמוד תורה, אחר כך לישיבה, אחר כך לכהילה, זהו, לא יודע כלום. ברוך השם, זכה. אבל לעזור לבעל תשובה בדור שלנו, צדיק הזה לא יכול, הוא לא יכול להבין. תבוא, תספר לו, שמע, אני זוכר על איזה מסיבה, איזה מסיבה בעודו חוזרת לי למחשבה. אז הוא ישאל אותו, מה זה מסיבה, מה זה עודו? הוא לא יביא בך את המושגים. הוא לא יכול להבין כאלה דברים. אבל צדיק האמת, זה פלא. זה מה שפרי ארץ אומר. זה פלא פלאות, אבל אומר שכל היצרה של הדור עובר במחשבתו. ניסבות בעודו, הכל עובר בתוכו. אבל הוא העלה את כל זה, עכשיו בכוח זה הוא מעלה את כל נשמות ישראל. זה הסוד שאנחנו תופסים את הלולב. תופסים את הלולב כי הוא באמת עולה. הלולב באמת עולה. הלולב עולה ומעלה את כל נשמות ישראל. יחד איתו, את כולנו הוא מעלה. אז זה היסוד הגדול, זה שאנחנו ממשיכים היום. היום זה נחתם, נסגר כל היוד כיוו לכל השנה. זה כל השפע שיהיה לכל השנה. וכל זה בחינה אחת. כל זה בחינה אחת, שזה נקרא טיפת החסדים. אבל יש כנגד זה אותו בחינה גם שזה נקרא גבורות. את הגבורות השלמנו ביום כיפור. עכשיו, מה ההבדל בין החסדים לגבורות? החסדים, אמרנו, זה אהבה. חסד זה אהבה. זה התקשרות עם הקדושה, עם השם, עם התורה, עם הצדיק באהבה. אבל יש בחינה של התקשרות בגבורות. מה ההבדל בין זה לזה? העניין של הגבורות, המוחין, הטיפה של הגבורות זה לעזור לנו להחזיק מעמד בכל הצמצומים שנעבור. זאת אומרת, שמאיר חסדים לאדם, אדם יוצא מהצמצומים. החסדים הם מבטלים את הצמצום. ברגע שזוכים לקבל את תארת החסדים, באותו רגע האדם לא בצמצום. אבל אנחנו רואים שאנחנו עוברים הרבה צמצומים. אז אומר, מסבירים תלמידי רבנו ארי, שעניין הגבורות, עניין של הטיפה של הגבורות זה להשאיר לנו, משאיר אותנו בתוך הצמצום, לא מוציא אותנו מהצמצום, משאיר אותנו בתוך הצמצום, אבל עם דעת להחזיק מעמד בתוך זה. זה נקרא טיפת הגבורות, זה השפע של הגבורות. השפע של הגבורות, לכן הוא שפע מאוד חשוב, לעזור לנו לא להתייאש. כי האדם, אם לא היה לו את השפע של הגבורות, היה עובר על האדם צמצום, אז האדם היה רוצה להתאבד. היה רוצה לקחת סמים, היה רוצה להשתגע, לשבור את הכל. לא היה לו, לאדם לא היה כוח בנפש לסבול את הצמצום. כי יש עניין שהצמצום לא יתבטל. רבנו ארי כותב, יש עניין, למה? למה יש עניין שהצמצום לא יתבטל? אז הוא אומר שם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בצמצום. יש לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה... אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה, לא היינו בצמצומים כאלה. זה עובר עלינו כצמצומים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בצמצומים. יש סוד, יש בנייה בתוך הדבר הזה. אבל איך נחזיק מעמד, בכל המהלך הזה, איך נחזיק מעמד? להחזיק מעמד, זה נקרא סוד טיפת הגבורות. זה נמשך דעת לאדם. הדעת הזאת משאירה את האדם בצמצום, אבל היא גורמת לו לא ללכת להתאבד. או להתאבד, או לקחת איזשהו זריקה, או כדורים, או משהו, רק לשכוח את ה... ולכן אם לאדם אין את טיפת הגבורות, כלומר זה השפע של הגבורות, אז האדם מתייאש. אז זה כל העניין שאנשים הולכים, עושים דברים משוגעים, לוקחים סמים, הכל. מה זה? זה, למה היום לוקחים הרבה, כל כך הרבה כדורים, סמים? כי הנשמה לא מסוגלת לסבול את הצער של הגלות. זה הצמצומים שלפני הגאולה, הם כל כך קשים בנפש, שהאדם לא מסוגל לסבול את זה. אז זה העבודה מראש השנה עד יום הכיפורים. זה נקרא לעשרה ימים של גבורות, זה לקבל, לבנות את המוחין של הגבורות, שזה האור ששומר עלינו בגבורות לא להתאבד. או לא להתאבד, או לא להזריק לעצמנו איזה משהו. איזשהו זריקה, לקחת איזה כדור, לשכוח את העולם. לכן רואים. שהאדם שלא מקושר עם הצדיק, לא מקושר עם התורה, מה? כולם לוקחים כדורים, לא מסוגלים לסבול. אני סיפרתי לפני כמה זמן, לפני כמה שנים, הייתי בשיעור בביתר, אחרי השיעור ליווה אותי מישהו, חסיד לגמרי, אז הוא סיפר לי שהוא פסיכיאטר, כן, בבכיר. אז הוא אמר לי, הוא חסיד ברסלב, הוא אמר לי, בין 60, אז, אני מדבר לפני, זה היה ב-4-5 שנים,
בין 60-65% במדינת ישראל משתמשים בכדורי הרגעה למיניהם. טבעי, הומופתי, כימי, זה למעלה מ-60%. זה היה לפני 4-5 שנים. מאז ועד היום, זה... אז אמרתי את זה בשיעור, ניגש אליי לפני כמה חודשים, היינו באומן, ניגש אליי מישהו באומן, אמר לי, תראה, אמרת 60-65% כדורים. הוא אומר, 30% גרס. נשארו בין 5-10% ברסלבר. כי לא מסוגלים לסבול בנפש, לא מסוגלים לסבול בנפש, זה הצער של הגלות. זה הגלות, זה הגלות האחרונה, כמו שכתוב הרבה, רבי נתן כותב על זה הרבה בלקוטי הלכות, זה גלות הנפש. תשימו לב, בגשמיות לא, אנחנו לא בגלות בגשמיות. אפילו בן אדם, מה? אפילו ההפך, כן. יש שפע, אפילו עניים, היום בן אדם, אם אין לו 13 סלטים על השולחן שבת, הוא ירד ל9, זה כבר צמצום. זה כבר נקרא צמצום. זה... מה? זה לא חידוש אבל של הרמד מיבלי לגבי מה שירדן. דוד המלך בעצמו עבר עבירה בשביל להראות תשובה. כן, נכון. אבל אין לכן נמי. יש... להגיד את זה על המשיח בעצמו, זה רק כתוב... מה? יותר קשה מדוד עצמו? לכאורה כן, כי זה לא כתוב. אבל באמת זה כתוב בעוד מקום אחד. במדרש תלפיות. במדרש תלפיות, ערך משיח, שם הוא כותב, שיגידו על המשיח שהוא עשה מעשים... עבירות, והקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא צדיק. ואף אחד לא יודע את זה, חוץ מהקדוש ברוך הוא. אבל שם לא מפורש איך ומה. אבל בעניין של הרמת ואלי, בעניין הזה, יש מקום, בדרך כלל אנחנו לא אומרים את זה בציבור, אבל בן כבר כבר המשיח מגיע בעזרת השם הזה. שעיד, יש מקום, יש ספר, שנקרא ספר הליקוטים, חלק ב', הוא כותב שמה, הוא מביא את הפסוק, תנו יין לעובד ושחר למראי נפש, כך הוא כותב בלשון הזאת הרמת ואלי. הוא אומר, עתיד הקדוש ברוך הוא לגלות עשבים, ש... ירגיעו את נפש האדם כדי שהדור, הדורות שלפני הגאולה יוכלו לסבול את צער הגלות. וואו. מישהו, מה? אתה יודע למה אני לא אומר את זה? שלא יעשו, אתה יודע, הכשר של הבד"ץ הרמת ואלי. בסוף החרדים עושים לזה הכשר, אה? לא רבנו אריה אומר את זה. אומרים את זה בשם, יש מקור לדבר הזה, אבל לא ברבנו אריה. רבנו אריה כותב בפורש, רק היום. כן, אנחנו... מה? זה עד הצהריים? למעשה זה עד הבוקר של שמחת תורה. עד הבוקר של שמחת תורה? כן. לא, שני בבוקר. לא איסרו חג, לא ביום טוב שני, אולי לחוץ לארץ יש עוד יום, אבל לנו זה עד בפשטות, זה עד תפילת מוסף של שמחת תורה. פשטות. זה המוסף, במוסף של שמחת תורה. כאילו, זה לא הפוך, כאילו, זה עיקרון זה נהיה שמחה. בשנה הבא זה יותר תשובה. כן. להצטרף בשביל... לא, לא, אז תעשה תשובה מתוך שמחה. תעשה תשובה מתוך שמחה. אז בתפילת מוסף, תפילת מוסף של שמחת תורה היא מאוד מאוד גבוהה, מאוד גבוהה. בחזרת השץ, כשהשץ חוזר, אז בכתר, בקדושה, כן? אז נחתם החתימה הסופית. זה נקרא... הבן נוערי אומר שכל השלושה שבועות בדרך משל זה החופה, זה הכנה של החתן והכלה, במוסף של שמחת תורה זה האיחוד בין החתן והכלה, זה הזיווג עצמו. זה הכל בעצם הכנה על התפילה של מוסף של שמחת תורה, זה הכי גבוה. האיחוד עצמו של כל השלושה שבועות נעשה במוסף של שמחת תורה. בקטר. כל המקובלים רק מחכים לתפילה הזאת. כל הכוון, כל העבודה של כל השלושה שבועות, זה נחתם בזה. כן.
יש, הבאני זה, אלה בתמר ואוחזה בסלסיניו, אז אני לא זוכר אם זה רבנו ארי או שתלמיד, אחד מתלמידי רבנו ארי כותב, אלה בתמר, אלה זה ראשי תיבות, אתרוג, ערבה, לולב, הדס, הכל זה בתמר עולה, שהלולב מעלה את הכל. כל המידות שבקדושה, קצת להסביר קצת יותר לעומק, מה הסוד של היסוד, שזה הצדיק, שזה העולה. כי יש שבע מידות בכלליות שבקדושה. בעבודת השם יש שבע מידות, שזה השבע ספירות, זה הכלול באברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד. מי שמעלה זה יוסף ודוד. הם כלולים ביחד והם המעלים. מה מידתו של יוסף? שזה היסוד. מה זה נקרא יסוד? הרי כל המידות האלה הם מתגלות בנפש האדם. אברהם מתגלה בנפש האדם, יצחק בנפש האדם. כל אחד מהשבע המידות האלה, זה ספירות, זה אורות רוחניים, אבל זה מתגלה בתוכנו. אברהם, זה נקרא האור הראשון שמאיר לאדם. זה בלי גבול. יש הערה רוחנית שהיא בלי גבול. מעט איפה אנחנו יכולים לראות את זה, דוגמה לדבר? זה אצל בעלי תשובה בתחילת דרכם. הבעל תשובה, כדי לצאת מהמקום שבו היה, חייב שאברהם יאיר לו. אמרנו לפי כמה ימים, שזה הסוד שאברהם עומד בפתחה של גיהנום ומוציא את נשמות ישראל. זה היהודי בעולם הזה, שהוא חי רחוק מהתורה, הוא בגיהנום. אז אברהם עומד בפתח של הגיהנום ושולף את הנשמות. איך הוא מוציא? איך הוא מוציא את האדם? שפתאום מתגלה אור עצום על האדם. מתגלה אור רוחני עצום בלי סוף. שחייב להיות, היציאה מהקליפה חייבת להיות בלי גבולות. זה חסדים בלי גבולות. ברגע שאדם יצא, קצת התחיל להתחבר, להתקשר עם הקדושה, אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא כל הזמן כך, כי זה לא עבודה. הזמן הזה שיש על האדם מהערה של אברהם אבינו, האדם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בזמן הזה. למה? לא, החסדים, הקדוש ברוך הוא עובד את עצמו, כביכול, דרך האדם. הקדוש ברוך הוא עושה לו את הכל. זה בוודאי זה התקופות הכי יפות, אבל זה רק לא עבודה. מה? זה התקופות הכי יפות ודאי, אבל זה אין עבודה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה עבודה. לכן כתוב, ואברהם הוליד את יצחק. מה זה יצחק? יצחק זה הגבורות שמיד מצמצמות את כל האור הזה. לכן אדם, אחרי שהוא מקבל את האור הגדול, חייב לעבור את בחינת יצחק. פתאום הכל מצטמצם. מתי רואים את זה? מתי שחבר בא ומתחיל להגיד לך, יו, מה עובר עליי? אני לא יודע, לא ידעתי שזה ככה. פתאום קשה לי וכן הלאה. אז עכשיו זה יצחק. זה בחינת יצחק שמצמצם את האור. אחרי שהיה את הגילוי של האור, אחרי שהיה את הצמצום של האור, אפשר להגיע ליעקב. יעקב זה המידה הממוצעת. זה המידה הממוצעת בין הגילוי של החסדים לבין הצמצום שלהם. כי, ואז האדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא בקו האמצע. קו האמצע זה במידה הנכונה. במידה הנכונה. כשיש את יעקב, שזה האדם מתחיל לקנות את המידה הנכונה, רק אז האדם יכול שיתחיל להיות לו התגלות של התורה. מי זה מגלה לנו את התורה? משה. זה הנצח. משה מגלה לנו את התורה. לכן רבנו ומשה זה בנצח, כי זה גילוי התורה. כל הצדיקים שמגלים לנו את התורה, זה מבחינת הנצח. אז מתחיל להתגלות לנו משה, האדם מתחיל לקבל את התורה. מה זאת אומרת לקבל את התורה? להבין יותר ויותר בעומק מהי התורה. שהתורה זה דעת, שזה דרך חיים, זה הבנה. ברגע שאדם מתחבר עם התורה, מיד יש סכנה בזה. שהחיבור של האדם עם התורה יכול לנתק את האדם מהסביבה שלו. למה? כשאדם מקבל אור גדול של אהבת התורה, של חיבור עם התורה, קשה לאדם להתחבר עם בני אדם. כי זה אור כזה, בחינה כזאת שמקשרת את האדם בקשר מאוד עמוק ופנימי עם הקדוש ברוך הוא. ואז האדם יכול להגיע למצב שהוא לא סובל לבני אדם, כי הם מפריעים לו לחיבור הזה. לכן מיד חייב להיות אהרון. בדיוק, אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. העניין של אהרון זה בין אדם לחברו. אז משה ואהרון ביחד, זה השלמות של גילוי התורה. המשה זה בחינת ההתחברות עם התורה, עומק התורה, ואהרון זה בין אדם לחברו. אז אי אפשר. אמרנו על, זה כתוב בספרים, אמרנו על דרך האפשר,
שיכול להיות שבגלל זה אהרון היה יותר מבוגר ממשה. שקודם כל צריך להתגלות אצל האדם, בין אדם לחברו, אחר כך אפשר לתת לו את הבחינה של משה. כי אם אדם, מתוך לימוד התורה, מתנתק מבני אדם, אז זה חסרון גדול. ואפשר לראות את זה. מה? כן. למשל, אנשים שנפתח להם מאוד בתורה, בהתחלה, אז רואים, עד שהם מבינים, עד שעוברים מה שעוברים, אז רואים שהם מאוד מקפידים על כל עם ישראל. יש לי ידיד, הוא אומר לי, אני בשנים הראשונות, לא היה יהודי אחד בעם ישראל שיכולתי לדוד אותו לקו זכות. מה זה? הוא אומר, אני הייתי דילה קשיה. כולם, רק הייתי מקפיד. 10 שנים לקחו לו את הכל, אז הוא אומר, עכשיו אני יכול כבר לזה. עכשיו אני יכול לדוד לקו זכות. מה? אני יכול להכיר לך אותו. הרבה להכיר לו. לא, זה אותו אחד כל הזמן. לא, זה יהודי שהוא בא לדבר איתי בקריאת ספר לפני 13 שנה. ואז הוא שאל אותי, אם בברסלב, אם אולי הוא היה ליטאי כזה, ליטאי ספרדי כזה, מה זה קשוח? דינה קשיה כזה? אמר לי, אם דרך השיטה של ברסלב, הוא יוכל ללמוד קבלה וקבלה מעשית. אמרתי לו, בטח, ודאי. זה כל היד של ברסלב, זה ללמוד קבלה מעשית. להרוג אנשים. מה? אז הוא נסע לרבנו. מה שרבנו שבר לו את העצמות. עד היום הוא אומר, קבלה מעשית, קיבלתי כאלה מכות, מעשית קיבלתי כאלה מכות. אז אהרון, אז שימו לב, שכל זה זה מידות, הבחינות האלה זה הערות של הקדושה. מה שאמרנו, חסדים, גבורות, תפארת, נצח עוד. היסוד, מה זה מידת היסוד? מידת היסוד זה ההתקשרות בנפש האדם. כי לאדם, בנפש שלו אנחנו רואים, יש רצון וצורך להתחבר ולהתקשר. זה חלק ממבנה הנפש של האדם. החלק שמתחבר, שצריך להתחבר ולהתקשר, זה נקרא היסוד. לכן, התיקון של היסוד הוא כל כך גדול וחשוב. כי מצד היצר הרע, זה להתחבר ולהתקשר עם העולם הזה. עם כל התאוות של העולם הזה, בפרט, עם התאווה הידועה, ששם יש, אנחנו כולנו יודעים איזה ניסיון עצום יש בדבר הזה. אבל היסוד עצמו זה התחברות והתקשרות. למה כתוב כל כך הרבה דיבורים על התיקון של היסוד, שזה תיקון התאווה, התאוות בכלל ובפרט התאווה הידועה? כי ברגע שאדם זוכה לתקן את תאוות העולם הזה, מה הוא בעצם עשה? את הרצון, את הצורך להתחבר ולהתקשר, הוא זיקח אותו. ואז הרצון הזה להתחבר ולהתקשר יכול להיות מופנה כלפי מעלה. כי היצר הרע, מה הוא עושה? הוא לוקח את כל הרצון של להתחבר ולהתקשר, הוא לוקח את זה לעולם הזה. ואז הוא משאיר אותנו פה, הוא משאיר אותנו בעולם הזה. כשאדם זוכה להפריד את עצמו מתאוות העולם הזה, אז הרצון הזה לא הולך לאיבוד, אלא הפוך, הוא מתחיל לעלות כלפי מעלה. לכן ביסוד, מידת היסוד הפנימית זה אש. האש מטבעה רוצה לעלות למעלה. היצר רוצה לקחת את האש הזאת פה, לתאוות העולם הזה, להשאיר אותה פה, למטה. אבל כשאנחנו זוכים לתקן את זה, לזכך את הדבר הזה, האש הזאת מתחילה לעלות כלפי מעלה. ויש כלל, יש כלל גדול. כל העליות הן רק על ידי הרצונות והכיסופים של האדם לעלות. כדי לעלות, האדם חייב לרצות ולחשוף לזה. זה הכוח שמעלה את כל העולמות. כל הנשמות, כל הניצוצות, כל הבירורים, זה רק שיש כיסופים ורצונות. שיש כיסופים, אז הכל עולה. היצר הרע עובד עלינו ביסוד. מה זה העבודה ביסוד? זה לקחת את כל הרצונות האלה, להשאיר אותם פה בעולם הזה. תרצה את העולם הזה. ממון, תאוות, כבוד, גאווה, רק תישאר פה בעולם הזה. אז לכן, ככל שאדם זוכר לזכך את זה, נשאר אש שעולה למעלה. שמעתי פעם מהרב, הרב אמר פעם, שבאמת הוא הביא ראיה מהזוהר שאי אפשר לתקן את התאוות של העולם הזה. כי כתוב בזוהר שהתאווה הידועה זה
זה מדורה של 70 שמשות. אז איך אדם יכול, אז הרב שאל, איך אדם יכול להתגבר על מדורה של 70 שמשות? אז הוא עשה חשבון. שמש, הוא אמר שכתוב בספרי המדע שכל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז הרב אמר, אתה מכיר בן אדם שיכול להתגבר על 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס? מי יכול להתגבר על זה? אז הוא אמר שבאמת אי אפשר להתגבר. אבל הוא אמר, שלכן רבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, שאנחנו צריכים לקחת את כל ה-70 מדורות לקשר את זה עם רבנו. אז רבנו לוקח את כל ה-70 מדורות האלה ומעלה את זה כלפי מעלה. זו הבחינה של, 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 של הכוח של הצדיק. אני רוצה שנזכיר לי קודם. מה? נכון, דווקא צריך לדבר מדוד. אז... כן, כן, אתה צודק. זה הלילה של דוד. עכשיו, אמרנו שיוסף זה הכוח של ההתחברות וההתקשרות, לעלות כלפי מעלה. הבחינה של יוסף, הבחינה של יוסף זה לבטל. לא, הבחינה של יוסף זה לבטל את העולם הזה, כמו את התאוות, את היצר של העולם הזה, ולמשוך אותנו למעלה. זה האש של יוסף, של הצדיק האמת. אבל מה קורה כשנשמות ישראל לא הצליחו ונפלו? ואז צריך את הבחינה של דוד, זה לרדת למטה, להעלות את הנשמות שכבר נפלו. לכן כתוב, ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. לא סוכת דוד שנפלה, היא כל הזמן נופלת. לשון הווה. זה הנשמות, נשמות ישראל שכל הזמן בנפילה, אז זה הסוד של דוד המלך. אבל בזה יש לדוד יותר שלמות מיוסף. שתי משיחים, שני מלכים. שיוסף הוא יכול לתקן את כל הנשמות, או את כל הבחינות שעדיין לא נפגעו. אבל דוד מתקן את כל הפגועים, את כל הנפולים. הוא יורד למטה למטה, ומעלה אותנו, לכן כתוב אצל יוסף, אצל דוד, זה מה שאמרנו קודם, שכתוב אצל דוד, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה הכוונה? להורות תשובה ליחיד, שאם דוד לא היה נכשל, אז הרבה מעם ישראל הוא לא היה יכול להבין. הנשמה שלו, הרי הנשמה של הצדיק פועלת גם אחרי פטירתה. בן נוערי כותב בשער רוח הקודש, שכל צדיק ממשיך את כל העבודה שלו בעולם הזה, ממשיך על העבוד הקדוש ברוך הוא גם אחר כך, כפי עבודתו בעולם הזה. אז דוד היה צריך להיכשל, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד, הוא כל הזמן מחזק את הנשמות הנפולות. מאיזה בחינה הוא מחזק? הוא אומר, תראו, תראו לאן נפלתי ואני מלך המשיח. תיקנתי את הרגל הרביעית של המרכבה. תראה בן אדם שנפל, לאן הוא יכול להגיע? אז הוא מחזק את הנשמות הנפולות. זה הבחינה של דוד. אז היום זה, לכן זה יום הערבה. מה זה הערבה? כל הנשמות, אין להם לא תורה, לא מצוות, רק שפתיים לדבר עם השם, לצעוק לשם או שיאנה. אז דוד מעלה אותנו. מה? בר נפלי. מה? כן, בר נפלי. זה שמה בגמרא, כתוב בגמרא, רב נחמן שאל את, רבי יצחק שאל את רב נחמן, שאל אותו, ראית את בר נפלי? בין הנפילות? הוא שאל אותו, מי זה? אז הוא אמר לו, משיח בן דוד. אמר לו, משיח, אתה קורא לו בר נפלי? אמר לו, כן, כתיב, סוכת דוד הנופלת. אז במשיח, בכל מיני בחינות, אם זה לא במעשה, אז לפחות במחשבה, זה חייב להיות לו כדי שהוא יבין אותנו. מכיוון שהשם לא רוצה והצדיק לא רוצה לקחת מאיתנו את הבחירה, אז בעצם ההתקרבות, הכל מוכן שם בצורה השלמה ביותר לאדם. ברגע שאדם הגיע לצדיק. זה באמת זה הטיפה הזאת, יוד כיוו, זה שורש רוחני גבוה. עדיין יש אפשרות חלילה לקלקל את זה. לכן, באמת, פעם הרב אמר, פתחו לאדם את כל השערים. כשאדם הגיע לצדיק, פתחו לו את כל השערים. עדיין נשארו לאדם את הבחירה, תיכנס בשערים האלה. מה זאת אומרת? הלכה למעשה, תהיה יהודי טוב. זאת אומרת, תמשיך להיות יהודי. זאת אומרת, אם אדם הגיע לצדיק, אבל אחר כך... זה לא מצוי, אני אומר, ברור השם, בדבר זה לא מצוי. יש כאלה שבכל אופן מגיעים ועדיין... לא, זה יכול להיות מבחינה אחרת, כי זה הדרך של התיקון שלהם, הוא עדיין כזה מורכב. כבר טוב. אתם עושים? כן, כן, גם אנחנו, גם אני צריך לנסוס, כן.
עוד נקודה אחת, במשפט אחד שזה. כתוב שהחותם של יום הכיפורים זה חותם פנימי, והחותם של היום זה חותם חיצון. אז איך להסתכל על זה? יש בזה כמה צדדים להסתכל על זה. הייתי בספר שיקרא בית שער, הוא כותב אחד הצדדים להסתכל על החותם החיצון, החותם הפנימי, מאוד מעניין. הוא אומר, החותם הפנימי זה כל השפע שנגזר לאדם. אז זה נחתם ביום הכיפורים. החותם החיצון זה לתת לאדם את הכוח להוציא את השפע הזה מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, אדם יכול לקבל הרבה דעת, הרבה תורה, אבל הוא לא יוכל לפעול את זה בעולם המעשה. החותם החיצון זה החתימה לעניין של עולם המעשה. להוציא את הדברים מן הכוח אל הפועל. אה? כן. אז היום זה נחתם, מה נוכל לעשות במעשה? כאילו כל מה שמקבל את כל הדברים, בדיוק, מן הכוח אל הפועל. למשל, אדם יכול לקבל שפע גדול של תורה. אני גם את השאלה הזאת עם הצדיק, שהיינו אצל רבנו. נכון, זה קשור לזה. שגם אם הוא נחתם וכן נכתב, והרבי השפיע עליו, הוא לא יכול להציג מן הכוח אל הפועל עד ש... בדיוק. כי רבנו אומר, אני הייתי יכול לקחת את הבחירה לאדם, אבל מי היה עובד הקדוש ברוך הוא? אז לכן הוא נתן, באמת, הוא נותן שפע עצום לאדם. בדיוק לפי התיקון של האדם צריך. אבל עדיין, לאדם יש את הבחירה לעבוד הקדוש ברוך הוא כדי להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. מה? אני צדיק האמין שבדור. מה? אני צדיק האמין שבדור. אני אמרתי רבנו שגם צדיק חי, שהוא גם... גם לצדיק חי. זה ידוע שזו סוגיה שלמה בתוך ברסלב, אבל בפשטות צריך לדעת כלל. היהדות, תמיד ביהדות היה צדיק, צדיקים דלילה שהסתלקו כבר מעולם, וצדיקים בעולם, בדור שלנו. זה כל סדר היהדות זה ככה. למה לחשוב שעכשיו זה השתנה? כשמשה רבנו נפטר, היה במקומו צדיק? לא, לא. אמרנו ש... אתה רואה, ההפטרה של זאת הברכה, זה פרק על ביושע. ומשה עבדי מת, קום אתה ועבור את הירדן. אז שם רואים שמיד יש מנהיג אחר לעם ישראל, אין כזה דבר. רק מה? אז מה זה שכל הדיבורים שרבי נתן ועוד ועוד, שרבנו זה, רבנו אמר ממני את משך לא החידוש, שכל הצדיק שבדור מקבל מרבנו. כן, זה מה שאמרנו. צריך לזכור שזה תמיד היה היהדות ככה. תמיד היה צדיק דלילה, צדיק דלתתא. יש הרי בפרי עץ חיים של רבנו הארי בשער ראש חודש, פרק ה', הוא כותב שם במפורש, שבכל דור ודור יש צדיק שהוא צדיק הדור, זה ללשון שלו. וברגע שהוא נפטר מיד בא אחר במקומו. בדיוק. אז בפשטות, כל אלה שאומרים שזה לא מתקיים עכשיו, מה? בדיוק, לא רואים את זה, לא מבינים את זה, אבל על סמך מה? אנחנו הרי לא יודעים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הצדיקים מגלים לנו, התורה מגלה לנו. התורה אומרת לנו, תמיד יש צדיק בדור. זה... צדיקים. מה? צדיקים. צדיקים? יש צדיק שכל הצדיקים מקבלים. שם כותב רבנו הרי הקדוש שיש צדיק אחד שכל הצדיקים גם מקבלים ממנו. נכון. זה לא יודע מפורש. לא יש פי בית. מה? אבל הירידת הדורות שאומרים, זה גם על הצדיקים, גם הצדיקים של... עכשיו הם פחות מצדיקים של לפני 300 שנה. כתוב מפורש שלו. שלו? שלו. הצדיק... מה לא? יש אחת לכמה דורות יש צדיק שהוא לא בעניין ירידת הדורות, הפוך, הוא יותר גדול. למה? על היסוד, ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. כשהדורות יורדים, אתה צריך צדיק יותר גדול שיטפל. אתה רואה ש... למשל... אז על רבנו מתווכחים, או אתה ברוך השם שאנחנו יודעים, ואנחנו מאמינים לרבנו, שהוא היה לו מבחינת יחידה דיחידה. אבל גם בלי רבנו, אתה יכול לראות את זה דרך רבנו הארי הקדוש. אף צדיק לא היה לו רשות לגלות מה שהוא גילה. אחר כך הבעל שם טוב. דווקא בגלל שהדורות כל כך יורדים, צריך כזה גילוי גדול. אבל אלה גדול, אתה ישמעאלים האלה, כאילו מה התפקיד שלנו, כשאנחנו רואים כאלה דברים? בעיקר לאחוז את העניין של התשובה והתפילה וההתבודדות ולדע, לבטל אותם. לבטל אותם, הם כמובן בתוכנו. אין להם, הם לא מציאות, כן. זה רק הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו.